מישהו בבית, אני דני לכל מי שמכיר, ואני כאן כדי לספר לכם על אחד המופעים הגדולים של השנה. רוק פורוקיז חוזר, ואנחנו הולכים להביא לכם את כל ליטי הרוק הכי מגניבים מסגנונות המטאל והפאנק-רוק לבמה אחת, עם מיטב הנגנים והזמרים שיש בארץ. אנחנו הולכים לנגן שירים של מוטורהד, איירון מיידן, אפילו רול, גארבג', אופספרינג, ואפילו אברי לוין הולך לבקר. איפה כל הדבר הזה הולך לקרות? זה הולך לקרות באבן גבירול 30 בבר גיורא החדש, כן, איפה שהצבת. פתיחת דלתות הולך להיות מרבע לשמונה, והמופע מתחיל ב-9 בדיוק. אז להגיע בזמן. תנסו, תשתדלו לקנות כרטיסים לפני, כי אני לא מבטיחה שהולך להישאר למופע, אז נראה אתכם שמה. רוק אנד רול.